בואו נראה את תמונת היום שלנו. ראש ממשלת ישראל נתניהו ופוטין הצאר של רוסיה, כן, במצעד לכבוד הניצחון על הנאצים. נתניהו ישב לצד פוטין. הם חוגגים ניצחון? זה לא תקין פוליטיסט. לחגוג ניצחון. אתה מתחיל בקטע לעומתי. יש פה אירוע שהוא ממש ממש חשוב ויפה. כי הנאצים, דרור, היו אנשים מאוד מאוד רעים. אתה, רק אתה מגיע לפאנל של יום רביעי, כבר אתה מתנצח עם מישהו שלא התנצח איתך אף פעם. כי למה לא הכלנו אותם? מה זה לנצח אותם? טוב, אני אתעלם מכם. בדיוק. לעת הצער. למה לא נהגנו בהם עם דיבות של מנצחים? לכל מטבע שני צדדים. נו. נו, אז מה? אז אולי היינו צריכים להכיל אותם כנראה. למה לסמן אותם? סתם, נו. אני אגיד לך משהו על בנימין נתניהו, אבל בסדר? בסדר? תראי מה זה. אתמול בערב הוא גורם לטראמפ לבטל את ההסכם. כמה שעות אחרי זה הוא תוקף, כמו שישראל רגילה לתקוף תמיד ראשונה. לפי מקורות זרים לכאורה. מקורות זרים זה המקורות הכי טובים שיש, אני מאמין למקורות זרים יותר מאשר למשרד הביטחון שלנו. ובבוקר הוא צועד עם פוטין שתקפנו את בני בריתו בכיכר האדומה. עכשיו אני אגיד לך משהו אחד, זה כל זה טוב ונפלא. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, יש פה שכיחות באוויר. יש פה מין שכיחות, אני קורא גם ברשתות, כל מיני אנשים, מי זה האיראנים, פחדנים, לא החזירו לנו, את שמה לב את זה ביום המכונה. אני לא שמתי לב. אני רוצה לצטט, לקוח שלי, אסיר מאוד מפורסם, שאמר לי, ותזכרו את זה תמיד, העורף הישראלי לא חזק כפי שחושבים, אני לא יודע, אולי כן צריך מלחמה. זה נסראללה אמר. אני לא יודע, אני גם אומר לך את זה, הוא יכול לספוג 10 הרוגים ביום, לא חס ושלום מאות. עכשיו, אני לא יודע, אולי צריך את זה, אני לא מבין בזה. רק אני אומר, אני מנסה להביא דרך דגשים כאלה, את מבינה? רגע, בוא, אני רוצה לך. בסדר, רגע, דרור, אני אחזור אליך את זה. תגיד, האסיר המפורסם הזה, Okay. הוא ישב ועשה סקר, הוא בדק, הוא העמיק, הוא עשה משהו, העורף שלנו לאכול. בדקת את זה פעם? מלחמת השחרור הייתה פעם אחת בהיסטוריה שלנו, שאנחנו עם עתיק של 3,000 שנה, שחטפנו גם 6 מיליון הרוגים. אתה משווה למלחמת השחרור? לא, אני יודע, אם יהיה היום, עם עתיק יותר מהפרסים, או לפחות מותר. דרור, אני מקווה שלא יבוא למבחן. מקווה מאוד. אני גם מקווה, נתפלל. בוא נדבר על תמונת היום המדליקה. יאללה. הם חגגו את הניצחון על הנאצים, הם הזמינו את גנרל חורף שעזר להם בניצחון על הנאצים, ואז פוטין דיבר על ההפרה של ההסכם מול האיראנים, כאילו הוא לא כל איזה יום שני ושלישי, מחליט על הסכם, מפר אותו, רב עם עצמו, מרביץ לאשתו, מתחתן עם אישי יותר צעירה. בקיצור, יש דבר אחד קונסיסטנטי לגבי פוטין, אתה לא יודע מה יהיה מחר. הוא וטראמפ חברים טובים, בוא נראה, כי לדעתי הם שולטים שם בעניינים, והסיפור ייסגר רק בין פוטין לטראמפ, לא בין אף אחד. האיראנים הם פיון במשחק, וכל עוד אנחנו בצד הבטוח של העניין, ואני מקווה שלא נצטרך בכלל, לא מעניין אותי מה העוצמה, לא מעניין אותי אם כן יש עוצמה, לא נבדוק את עוצמת העורף, כי אני לא רוצה את זה. אני מוצא. כן, הרבה דברים. כפרסית, יש פה נציגות לפרסים. כן, יש שתיים. שניים, נכון. החזית הפרסית העממית. יש לנו את איראן, עיראק וגרמניה. וכרגיל פולין באמצע. בחושך. לבד. טוב, ככה, לגבי הזכיחות, אני לא חושבת שיש זכיחות, אני חושבת שמדינת ישראל מכירה היטב ולא מזלזלת בכלל באויב האיראני. אני חושבת שההפרדה שגם טראמפ עשה אתמול וגם ביבי עושה באופן קונסיסטנטי לאורך כל הזמן בין העם האיראני לבין המשטר של האייתולות היא הפרדה נכונה, והיא מראה שאין זכיחות ושהתמונה מורכבת, ואנחנו מודעים לזה שהתמונה מורכבת. אני חושבת שזה שביבי נתניהו מצליח, כמו שארי אמר, להנדס בין טראמפ לבין פוטין, כשבאמצע הוא נכנס באנשים שפוטין לא רוצה שהוא ייכנס בהם, ומהלך בין הטיפות בדיפלומטיה שהיא באמת מלכת מחשבת שלא נצפתה כמוה, באמת. זה גדולה שאני באמת... אגב, גלית, מאוד, מאוד מצער אותי שאני נאלצת לחלוק עלייך. כן, באופן ההפרדה הזאת בין השלטון האיראני לבין, מה נקרא, העם האיראני, בעיניי זה מעיד על דבר שהוא הרבה יותר גרוע מזכיחות שאני לא רואה.
אלא להגיד, אנחנו נתערב פה ונחליף את המשטר. וזה ההיבריס. צריך להסיר את האיום האיראני ולהסתפק בזה. מטרות צנועות. לא, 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 זה לא בא משם, זה לא בא משם. אני כבר 10 שנים שומע ממומחים, הם מדברים על כך ש... קודם כל, איראן יש בה המון המון מיעוטים, אנשים לא יודעים את זה. המון מיעוטים, אולי היא מדינה. אבל המיעוט הכי פחות נרדף ליהודי. אבל הסיפור הוא ש... שהצביעו לאחמדינג'אד ולחמנאי. אבל הסיפור שרוצים לעודד, כן, אבל במשך שנים רוצים לעודד את האופוזיציה, האופוזיציה מתרחבת יותר ויותר. אתה לא יכול לעודד. זה מה שהקרן החדשה עושה פה, אתה יודע מה, וקרן רוקפלר מעודדות את האופוזיציה. אל תתחיל עם זה, ההבדל הוא שהם עושים את זה פה במשטר דמוקרטי, שהם מתייחסים אליו כדיקטטורה, ואילו אותם אנשים מתייחסים לדיקטטורה, שם כן משטר דמוקרטי. והדומה הוא שאנשים מבחוץ שיודעים שהאמת והצדק לצידם, ופה אני אגיד, כשארצות הברית וישראל בפירוש האמת והצדק לצידם בעניין האיראני, אתה לא יכול לקבוע למדינה או לתרבות אחרת איזה שיטון. אנחנו שומעים מהם, תבואו תעזרו לנו. אני רוצה משפט. כפרסייה אחרת. כפרסייה שיש לה קרובי משפחה שעדיין חיים שם. זה 20,000 איש שיש להם שמור. שמור להם מקום בפרלמנט, שמור להם מקום בפרלמנט. זה ביג אישיו. הם חיים שם בלי רדיפה, הם בוחרים לחיות שם מרצון. העם האיראני לא שונא יהודים. זה לא איזה, את יודעת, הכללה פרוגרסיבית של הקרן החדשה. זאת האמת. אבל העם האיראני בבחירות דמוקרטיות בחר באחמדינג'אד. כמה מי יכול לבחור בשלום עכשיו? במי יכול היה לבחור? מה, זה כמו שאצלנו. אבל הוא בחר את אחי אחמדינג'אד שהיה. יש לו ועדה, יש לו ועדה. ועדה שקובעת מי תבחר מלא ואצל אחמדינג'אד. רימו, אנחנו יודעים שרימו. כן. עכשיו, קודם ניצח, קראו לו. את יודעת מי רימו? אותי רימו. מוסאווי, מוסאווי ניצח. זה הפאנל שם, ככה זה ביום. מה שמעניין את העם זה כלכלה, לא דת ולא ישראל. כן, הריאל עכשיו 75,000 ריאל איראני לדולר. כמה היה קודם? את אומרת כאילו שאני... ירידה של עוד 30%. אה, באמת.